השיתוף הפעולה המשחית בין הפרקליטות לתקשורת צף היום שוב בעדות של שרן. מה הוא אמר? הוא אמר באיזשהו נושא מסוים שכאילו ניסו להציג מתחים בינו לבין נתניהו, לא נתנו תפקיד, לא חשוב, הציגו בפניו כתבה מדה מרקר. ודוד שרן אמר, תקשיבו, הם התייחסו למסמך הזה כאל, איך הוא קרא לזה? מסמך מודיעיני. וזו הבעיה. הפרקליטות הייתה והמשטרה עבדו יד ביד עם גופי תקשורת, במיוחד עם הארץ דה מרקר, ואני מזכיר שוב ושוב, התזה הזו של סיקור אוהד מול הטבות רגולטוריות נכתבה לראשונה על ידי גידי וייץ בארץ, על בסיסה נפתחה חקירה, על בסיסה הוגש כתב האישום, כתב האישום הוא העתק הדבק לתיאוריות האלה, וזה שוב הוכחה, מה שאמר היום דוד שרן זה שוב הוכחה, שלמעשה המשטרה והפרקליטות לוקחים כתבות אינטרסנטיות מהארץ דה מרקר, והופכים אותם לאמת שאין לפקפק